החודש הזה לכם ראש חודשים. אני אגיד דבר קצר היום ולעניין. יש אצל דתות אחרות כל מיני, מה שקוראים באנגלית, mythology, המיתולוגיות. מיתולוגיות, יש המון המון מיתולוגיות. ולנו יש תורה מהשמיים. עכשיו, מה הטעם שהמצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו בארץ מצרים זה החודש הזה לכם ראש חודשים. ראשון הוא לכם לחודשי השנה. למה זוהי המצווה הראשונה? מדוע? נתחיל מצווה אחרת. אלא זה מראה את התהום האינסופי שיש בין מיתולוגיה בצד אחד, בצד שמאל, והתורה והמצוות מצד שני. שדבר הכי חשוב במיתולוגיה הוא שהמיתולוגיה זה קורה בזמן לא ידוע. זה קורה איזשהו somewhere there, אני עכשיו אומר באנגלית, זה קשה להתקן בעברית, somewhere there in the past, in the unknown past, in the dark past, בעבר המאורפל והלא ידוע והלא מזוהה, זה חלק אינטגרלי מהמיתולוגיה. כלומר, אין צורה לאמוד את זה על פי השכל, על פי העובדות. לעומת זאת, המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא נותן למשה רבנו היא החודש הזה לכם. למה? אנחנו מתחילים עם זמן. יש לנו עכשיו חודשים. אנחנו מתחילים לספור את השנים. אנחנו יודעים איזה שנה אנחנו, איזה חודש אנחנו, איזה שבוע אנחנו. וכל ההיסטוריה שלנו, זה לעולם לא יכול להיות מיתולוגיה. בגלל שהעובדה שיש לנו את ה-consciousness, המודעות לזמן, והזמן זה חלק מה-DNA שלנו. אנחנו כבר רואים את זה בשכל הישר, ולא על פי הדמיון הכוזבת. ולפיכך, לפני שמשה רבנו נותן לנו את המצווה של קורבן פסח, לפני שאנחנו מתחילים את ההיסטוריה שלנו כעם, קודם מתחילים עם הנושא הזה של החודש הזה לכם, ראש חודשים. תודה רבה.